אני מרגישה שהקורס ייעוץ טיפולי גרם לי להיות מטפלת הרבה יותר טובה. כי בקורס הזה זה לומדים על עולם תוכן של התת מודע, של הרגש, וזה גורם לך להבין את מי שיושב מולך בצורה שהיא הרבה יותר מעמיקה וטובה. חוץ מעולם התוכן המעניין של הקורס, יש גם עניין לא פחות חשוב, שזה כרמי אומרו בעצמו, שמעביר את הקורס. והוא עושה את זה באהבה גדולה. יש לו המון ידע לתת, והוא מעביר את זה בצורה קלילה וגם בגובה העיניים.